כאן אתם גרים? אז כאן אנחנו גרים במשך שיפצת את הבית. זה בית שמבנה הזה הוא של המשפחה לפני 48. בבקשה. תודה רבה. תייסיר חטיב נולד באקו. הוא גדל באקו ואז נסע ללמוד מעבר לים בגרמניה ובקנדה. כשחזר קיבל מלגה לדוקטורט שאותו עשה במחנה הפליטים בג'נין. שם הכירת לנה. זה היה חתונה באקו. באקו, התחתנתם פה. אבל איך התחתנו פה? התחתנו פה על אישור ליומיים. וואו. ואחר כך חזרתי לג'נין לשבוע, וחזרתי לאקו, מאקו לג'נין. זה לשנה. כל פעם? כל פעם, כן. יומיים, יומיים. המשפחה שלך עלתה בחתונה? רק אמא שלי. האחים שלי לא. הסיפור של משפחת חטיב ממחיש את ההשפעה של חוק האזרחות על זוג נורמטיבי שהתאהב, הקים משפחה ותלוי לגמרי בהוראות השעה של חוק האזרחות שמתחדשות בכל שנה ובתקנות שאפשר לשנות בכל רגע. אלו כל החיים שלנו, 16 שנים של הסבל נמצאים כאן בתוך התקיעה הזו. בבקשה. ברשותך, זה מה שאני צריך להביא כל שנה על מנת להוכיח שאנחנו גרים כאן. חוזר רכישת דירה או חוזה שכירות, חשבונות שקשורים לדירה, כן. אישור עבודה שלך, תדפיסי בנק במצב חשבון, אישור חברות בקופת חולים, אישור מביטוח לאומי, אישור מהמועצה. כל ילדים, שנה. כל הילדים. וכל שנה צריך לקבל למשרד פנים. אלו אישורי שהייה. אישורי שהייה. 16 שנים. קפקא. קפקא יושב לי בבית. בלי זכויות. זה רק לחיות פה, בלי זכויות. חוק האזרחות שמעורר בימים אלה מהומה פוליטית בכנסת, הוא למעשה חוק שאינו מאפשר הענקת תושבות קבע לבני זוג פלסטינים. בג"ץ דחה אמש את העתירות נגד חוק האזרחות שמונע איחוד משפחות של פלסטינים וערבים ישראלים שהתחתנו. וכך כבר 16 שנים, בכל שנה מחדשת לנה את אישור השהייה הזמני. ובזמן הזה היא נטולת תעודת זהות, אסור לה לנהוג, ולמרות היתר עבודה, היא לא יכולה לעבוד. מתי הם רואים שאני יש לי אישור כמו זה, הם לא רוצים, ממני לעבוד. הוא יעדיף מישהו עם תעודת זהות ישראלית, במקום... עדיף מישהו מפה. במקום שילך לעפולה, להוציא אישורים ובירוקרט, ברור. שלושה ילדים נולדו לתייסיר וללנה. כל השנים האלה היא בבית, בלי עבודה, למרות תואר שיש לה במנהל עסקים. והיא תלויה לגמרי בנוכחותו של תייסיר, שהפך לפעיל מרכזי במאבק הזה. לפני 10 שנים בת דודתו גורשה לעזה, ומשפחתה התפרקה. החשש שדבר כזה יקרה לו, תמיד שם. הבעיה זה לא רישיון נהיגה, וזה לא אפשרות לעבוד. זה הביטחון וההבטחה. שלנה תמשיך לחיות כאן לעד, עם המשפחה שלה. אי אפשר, כלומר, לחיות את כל החיים במאבק. אנחנו צריכים, אנחנו משפחה. אנחנו לא קבוצות גורילות. ואנחנו רוצים שהילדים שלנו יהנו כמו שאר ילדי העולם. חדשות הערב, מתקפת הפיגועים על ישראל ממשיכה. 15 הרוגים בפיצוץ במסעדה בחיפה. תעברו את הכביש, נו! זה היה אחד הפיגועים הקשים בתקופת האינטיפאדה השנייה במרס 2002, ימים אחדים לאחר הפיגוע הקשה במלון פארק שבנתניה, ועם תחילתו של מבצע חומת מגן, המחבל שדי טובאסי נכנס למסעדת מצה שבחיפה, כשעליו חגורת נפץ. 16 בני אדם נהרגו בפיגוע. עד מהרה התברר שהמחבל טובאסי התגורר בג'נין, אך החזיק בתעודת זהות ישראלית מפני שאימו הפלסטינית נישאה לתושב ערבי מהגליל. כל מי שבוגד במדינה, מי שלא נאמן באמת למדינה, תשאלה לו אזרחות, מעמדו יהיה כמעמד של עובד זר. אלי ישי, אז שר הפנים, הורה להפסיק את הליכי איחוד המשפחות. זו הייתה הוראת שעה שחוקקה בעילה ביטחונית, ומאז במשך 18 שנים היא מוארכת שוב ושוב, למרות עתירות רבות שהוגשו נגדה. בן כמה הוא היה? 67. צעיר. וואו, ממש. זה ממש כמה ימים לפני שהוא נרצח. זה? כן.
דוב צ'רנוברודה היה מהרוגי מסעדת מצה שבחיפה. הוא היה ארכיטקט, וכמה ימים לפני הפיגוע הפקיד בידי ביתו עדי את התוכניות לבית שתכנן למשפחתה ביישוב מתן שבשרון. אני ביקשתי שטוח, והחדרים של הבנות נורא לא נוחים, כי הוא היה מאוד חשב אומנותית. אז המתאר מאוד יפה, אבל לא פרקטי. אבל נאלצנו לעשות את הבית כמו שהוא תכנן. צ'רנוברודה היה פעיל שלום. הפיגוע שבו נהרג היה העילה לשינוי בחוק האזרחות. אבל עדי, עובדת סוציאלית במקצועה, אינה מוצאת בו תכלית או נחמה. אני בעד לא לעשות דברים באופן גורף. לא לקחת אוכלוסייה, לעשות משוואה שהם רוצחים וטרוריסטים, ובגלל זה אסור להם להיכנס לפה. ואני באמת חושבת שבסך הכל זכותנו לצפות מהגורמים, מהמדינה, אוקיי? לוודא שלא יהיו פיגועים, מי כמוני יודעת את זה. אבל מצד שני, לשמור גם על איזושהי מידה של הומניות. זאת אומרת, לגופו של אדם, כן. או לגופה של כן. משפחה, ו... כן. ולא לרוחב. כן. ואנחנו יודעים שאנשים נכנסו גם עם תעודות לא כחולות. זה לא זה העניין. על פי נתונים שהוצגו בכנסת, מאז 2001, 45 פלסטינים שקיבלו מעמד בישראל קשורים לעבירות טרור. אבל שימו לב לנתון הבא, יותר מ-100 ישראלים שמוגדרים דור שני לאיחוד משפחות, היו מעורבים בעבירות טרור, כמעט פי שלושה. אירוע קשה מאוד היום בערד, צעיר כבן 19 שעומד בתחנת הסע לא רחוק מהקניון, נדקר על ידי עוברי אורח. לא מזמן עברנו לרמת השרון, ואשתי גם, היא מעצבת פנים, והיא עיצבה את הדירה הזאת, והיא סידרה פה את החדר העבודה, חדר משפחה, אנחנו קוראים לזה, והיא שמה תמונות של המשפחה פה. איפה רון פה, בתמונות? רון, אנחנו רואים אותו כאן, כדוד, כן. עם הנכד שלי, רואים אותו פה בתור ילד, בתור נער. מה אתה זוכר מהיום ההוא? אשתי ואני חזרנו מאילת מכנס נדלן, פגשנו את רון לכמה שעות, חזרנו בשלוש, בשש כבר לקחתי אותו לתחנה המרכזית, ואנחנו שמענו על רצח בערד, ופשוט נענו את האוטו ונסענו לסורוקה, אמרנו אולי לשם פונה הנרצח. נמשכת חקירת פיגוע דקירה שהיה אמש בערד, סמל רון יצחק קוקיה, בן 19 מתל אביב, שנפל בפיגוע. המצוד אחר מבצע פיגוע עדיין נמשך. רון סמל בנחל עמד בטרמפיאדה בערד כשנדקר למוות על ידי שני מחבלים. תלך לדעת אחד מלאכים יקבלו את פניך. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמה ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, כי אמרו אמן. אמן. בועז קוקיה רואה קו ישר שמחבר בין חוק האזרחות לרצח של בן הזקונים של אורון. בלוויה אני אמרתי דרך אגב שיש לנו אויבים מבית ומחוץ. אני כבר הבנתי שלא בטוח שזה מישהו פלסטיני מהשטחים שעשה את הפיגוע, שזה בהחלט יכול להיות ערבי ישראלי. לא עבר זמן רב עד שהתבררה זהותם של המחבלים. הדוקר בן לשוהה בלתי חוקית פלסטינית שנישאה לבדואי והתגוררה בארץ ללא אישור מאז שנת 1987, ואחיו שנולד לאותו אב, אך מאישה אחרת. הרוצח למד במכללה האקדמית באשקלון, והילד הזה, עוד אח אחד שלו מאימא אחרת, הם פשוט התחילו להתחבר לחמאס בפייסבוק, והחליטו לחטוף חייל. יש לכם מזל, אני מכבד את כל כוחות הביטחון פה. לא הייתי אוכל אתכם. חי! לא היה להם שום מצוקה כספית, לא היה להם שום... זה רק רוע ואידיאולוגיה של שנאה שבאה מהם. זה שינה משהו? זה לא שינה משום דבר, זה חידד יותר את הבעיה הקשה שיש. אנחנו באותו, ב-2017, כמה חודשים לפני כן, היו מחבלים מאום אל-פחם שרצחו שני שוטרים דרוזים בהר הבית. חוליית מחבלים מאום אל-פחם. והיה אחד מבית צוריק שעשה פיגוע בארדר. היה את הבעיה, ערביי ישראל היו, ב-2017 דווקא היה מקבץ גדול מאוד של ערביי ישראל שזלגו לטרור. תראו את הפנים שלכם, כלבים, בני כלבים. תגיעו לידיים בשביל אני אשחט אתכם.
מאז הרצח של רון זכרו לברכה, בועז מקפיד להגיע בקביעות לבתי המשפט, עוקב בעדיקות אחרי משפטם של כל המעורבים ברצח, והפך לפעיל בולט בפורום המשפחות השקולות. אני רודף אחרי המשפחה, אבא של המחבלים, אני הולך לכל הדיונים. האח שסייע לרצח, הוא לא היה שותף לדקירה, המשפט שלו עדיין נמשך בצלתיים. האמא השבחית עומדת לדין, מביאים את הכל פעם לאיזה דיון הזוי מחברון, האבא עומד לדין על הלנת שבחית, ואני גם שם נמצא. חוק האזרחות שעולה בימים אלה לדיון מציף את המורכבות של הממשלה הנוכחית, נוגע לא רק בעצב החשוף של משפחות הקורבנות, אלא גם מבטא חשש אמיתי של ישראלים רבים ופחד מהעתיד לבוא. אם אתה מכניס לתוך הארץ שלך כמויות גדולות מאוד, בייחוד אתה מביא אותה מבחוץ לפה לפנימה, אתה אוטומטית מעלה את הסיכון הביטחוני, אבל גם אתה משפיע על הצביון היהודי של המדינה, וזה גם כן חשוב. המדינה הזאת בנושאים לאומיים אין שום פשרות. בצד הסוגיה הביטחונית עולה גם הסוגיה הדמוגרפית. מנתוני משרד הפנים עולה כי בכל שנה מוגשות כ-1,000 בקשות לאיחוד משפחות, וכי בשנת 2020 שהו בישראל כ-13,000 פלסטינים שקיבלו אשרת שהייה זמנית במסגרת איחוד המשפחות. עם זאת, ישנה גם מחלוקת על המספרים. על פי תחקיר העיתון ישראל היום שפורסם בסוף השבוע, מאז 2003 ועד 2020 אישרה ישראל תושבות ל-48,000 איש, וכי ישנם עוד אלפי פלסטינים ששוהים בישראל שלא כחוק. כשאתה שומע נאמר זוג מעורב, היא מג'נין והוא מאיזשהו כפר פה, והיא לא יכולה לקבל תעודת זהות, היא לא יכולה לקבל כרטיס קופת חולים, היא לא יכולה להתנהל כאימא, אתה יכול להבין את הבעייתיות שזה יוצר בצד ההוא? לא מעניין אותי. זאת אומרת, אני מאוד מכבד בני אדם, אבל יש חוקים. אנחנו צריכים לשמור על המדינה שלנו, כי המקרים הפרטניים הם הופכים להיות כבר רבים מדי, ואז הם פוגעים ברוב הציבור בישראל. חובתה של ישראל להגן על עצמה מפני טרור, וזכותה לשלול אזרחות מהבאים לפגוע בה. השאלה היא האם החוק במתכונתו הנוכחית והגורפת אינו פוגע גם במשפחות נורמטיביות שרוצות לחיות חיי משפחה בישראל, ולא זורע איבה בבני הדור השני לאיחוד המשפחות, שגדלים עם הורה נטול זכויות. כמה משפחות כאלה יש באקו? בסך הכל אולי 15 משפחות. תייסיר בטוח שהחשש הביטחוני והחשש הדמוגרפי הם רק תירוץ. כל מדינה נורמטיבית וכל מדינה מתוקנת בעולם יש לה את הזכות להגן על עצמה, ויש לה את הזכות גם כן לבדוק כל מי שנכנס לתוכה. אני אומר לישראל, בבקשה, תבדקו בדייקנות, והם בודקים ויודעים עכשיו אני אשאל שאלה אחרת. לנה נמצאת כאן כבר 15 שנים. מה הסיכוי שלנה יום אחד תשתגע ותגיד אני רוצה לעשות מעשה ביטחוני? אחרי שצלחה, לפחות בינתיים, את המוקשים הפוליטיים ביטחוניים, השבוע יגיע מבחן פוליטי גדול יותר של הקואליציה, ההצבעה על חוק האזרחות. מדובר בחוק גזעני. חוק חשוב על מנת לשמר את צביונה ואופייה של מדינת ישראל ועל מנת להציל חיים. בדבר הרע הזה אנחנו לא נעזור להם, אנחנו נלחם בהם. הדיון בחוק האזרחות שהיה אוטומטי ומנומנם כ-18 שנים, הפך להיות דיון לוהט, שבו הטיעונים הביטחוניים והמדיניים מונעים בדלק האכזבה הפוליטית מהצד הימני של המפה, והופכים את ההצבעה לקרדום אופוזיציוני לחפור בו. ברמה הרגשית זה משהו שמעסיק אותך בימים האלה בגלל שאמורה להיות הצבעה על זה? בוודאי. אני קודם כל, בעמדה שלנו, אנחנו מאוד מאוד משפחות שקולות מפורום בוחרים בחיים שאני שותף אליו, אנחנו מאוד מאוד כועסים על הנושא של הקמת הממשלה בהישענות ושותפות עם רע"מ, ואנחנו רואים עובדה שהקואליציה לא מסוגלת להאריך את החוק הזה, כי רע"מ לא תצביע בעד ומרצ לא תצביע בעד, אז אנחנו רואים כמה הממשלה הזאת מקולקלת לטעמנו, אנחנו רואים את זה כבר מיד. כפי שעוד אין רוב בכנסת להערכת הוראת השעה, ונעשים מאמצים מכל הכיוונים לדחות את הטיפול בסוגיה הבוערת. מה אנחנו מכירים אצל הישראלים? עם ישראל ואצל האזרחים הישראלים, בדרך כלל אנחנו מביאים חכות לרגע האחרון. נכון, ברור. הישראלים תמיד, מה שאפשר לעשות היום, נדחה למחר. ונדחה ונדחה ונדחה. אופוזיציה צריכה, אני יודע שהיא בונה להציע חוק מסוים, שתשבו עם הקואליציה וינסו להגיע להבנות, כדי שלפחות כל צד יגיד, ניצחנו.
אבל כמו תמיד, הסערה הפוליטית והחוקתית שקופה דיכוטומיה בסוגיה הזאת, מסתירה את הסיפורים הקטנים של האזרחים הפשוטים, את הדרישה שלהם לפתרון מורכב, לספק הגנה בלתי מתפשרת מפני איום ביטחוני מבית, אבל לאפשר גם למשפחות נורמטיביות לקיים חיי שגרה רגילים. אני מרגישה בזה כל יום, יום יום. אני לא מרגישה בביטחון. אני מפחדת שישראל תיקח את אמא שלי למקום רחוק ממני. זה הפחד. כן.